ראש הממשלה בנימין נתניהו נכנס כעת לאולפנינו לראיון ראשון. אדוני ראש הממשלה. שלום. שלום לך. אנחנו שמחים שהגעת לאולפנינו. מודים שהצלחת קצת להפתיע אותנו הערב. ערב טוב לך. אנחנו מיד נחבר לך את האוזנייה והמיקרופון כדי שנוכל לשמוע אותך טוב יותר. כאמור, ראש הממשלה נתניהו שלא התראיין אלינו במשך 4 שנים, במשך כל הכהונה שלו, כל הקדנציה האחרונה. העדיף את ערוץ 20. החליט הערב באופן מפתיע להגיע לראיון, ואנחנו כמובן מברכים על כך. שוב שלום לך, אדוני. שלום. את שוכחת שאתם שואלים אותי כל פעם שאלות במסיבות עיתונאים כאלה ואחרות, כולל אלה שאני מאלתר. ראיון באולפן לא היה לדעתי, נכון? אני אגיד לך, אני בדרך, עוד מעט אני אגיע לשדה התעופה בן גוריון כדי לנסוע לפגישה עם הנשיא טראמפ באמריקה. חשבתי שאני אעבור דרך כאן, כי אני חייב פשוט לנפץ את גל השקרים הזה שגנץ ולפיד בוגי יעלון וגבי אשכנזי מפיצים ללא בושה. אז תכף נדבר. השמצות פרועות, אבל לפני זה אני חייב להגיד משהו. אני חייב בכל זאת. נפטר ערב אדם שמאוד אהבתי אותו, והיה לי זכות גדולה לעבוד איתו. הוא היה ידיד שלי, ידיד של המשפחה, אבל פטריוט ענק של מדינת ישראל, וזה רפי איתן, ממבצע אייכמן דרך הרבה מבצעים עלומים, ודרך השירות שלו גם בממשלה, וגם השירות שלו בניסיון להביא בחזרה את הרכוש היהודי שנלקח על ידי הנאצים. הוא היה פשוט איש חכם, שנון, שמחויב במחויבות אין קץ למדינה שלנו ולעם שלנו, ואני אגיד לך את האמת, אני מבכה את מותו. אליל, ממש אליל. אכן איש רב זכויות. ברשותך, אדוני, נחזור לעניין הראיון ולהופעתך המפתיעה כאן באולפן. זה השקרים של גנץ או השקרים הלא מחמיאים שהביאו אותך לכאן הערב? השקרים, להפך. אני חושב שמה שיש כאן זה ניסיון שלהם להסיט את הדעת מהעובדה שצריך לבחור. אם ממשיכים בממשלה שהביאה כאן את המצב הטוב ביותר בתולדות המדינה, בכל התחומים, שאני הובלתי, יחד עם חבריי בליכוד, או הולכים להם ממשלת שמאל עם יאיר לפיד כראש ממשלה, נשענת על מרץ והמפלגות הערביות שתומכות בטרור. אנחנו יודעים, אנחנו עושים את העבודה ורואים את זה, מה שקורה עם ההצהרה של הנשיא טראמפ עכשיו, מה שקרה עם העברת השגרירות לירושלים. או הולכים לבחירות עם ראש ממשלה שיש כתב חשדות נגדו ב3 פרשות. כן, טוב, אני ראיתי שרובן כבר נפלו בדרך והיתר יפלו בהמשך, אבל אני רוצה להתייחס להשמצות התורניות. אז ברשותך, אדוני, נתחיל עם מה שאתה קורא ההשמצות התורניות. אותה החזקה שלך בחברת פלדה, שאגב לא ידענו על קיומה. למה בתחילה אמרת שהחזקת במניות כאדם פרטי, בזמן שהתברר שהתחלת להחזיק בהן ב-2007, בזמן שכיהנת כיושב ראש אופוזיציה, עד שהיית ראש ממשלה ב-2010? קודם כל לא החזקתי במניות של חברת פלדה. הנה שקר ראשון. לא החזקתי בחברה שהחזיקה במניות של צוללות, ולא של פלדה, ולא שבאלקטרודות שמייצרות את הפלדה. בכלל דבר אחר, רחוק מרחק מזרח ממערב. החזקת מניות בחברה עסקית, ובתחילה אמרת שהחזקת בהן כאדם פרטי. אני נותן לך תשובה, שאלת ואני אענה לך, אין לי בעיה עם זה. התכוונתי לומר שאני לא החזקתי אותה כשהייתי חבר בממשלה, ולכן כשאני מחזיק את זה חבר כנסת, זה משול להחזקה של אדם פרטי. אני קניתי את זה ב-2007 בחברה שאין לה שום קשר לצוללות. אבל המשכת להחזיק אחר כך כשהיית ראש הממשלה? בהחלט, והלכתי וביקשתי אישור. וקיבלת? בוודאי. והיית אמור להחזיק אותן בנאמנות עיוורת ולא עשית את זה, נכון? ממש לא, את טועה. את שואלת אותי, אני אענה לך, אבל תני לי את הזמן, כמו שראיתי שהמיטה שלך יונית לב נתנה את הזמן לבני גנץ. לא תקבל אפילו דקה פחות ממנו, אדוני, בבקשה. לא, ברעיון מלטף. אני חושבת שהדבר האחרון שאפשר להגיד זה רעיון מלטף, אבל בבקשה, אדוני. היה רעיון מלטף מאין כמוהו שנתנו לבני גנץ. נשמח לשמוע את גרסתך לעניין המניות. אז עכשיו אני רוצה לפוצץ את כל עלילת הדם הזאת. אז קניתי מניות, אמרתי, כשהייתי בחברה שאין לה שום קשר לצוללות, שום דבר. חברה שיש לה יתרון טכנולוגי מסוים בתחום מסוים. קניתי את זה כשהייתי חבר כנסת שמותר, דיווחתי על זה לשלטונות המס, ואחר כך מכרתי אותן בשנת 2010, אחרי שדיווחתי, כשנכנסתי לראשות הממשלה, באתי למבקר המדינה, לוועדת ההיתרים, אמרתי, יש לי את המניות האלה, אני רוצה להמשיך להחזיק בהם, והם אמרו לי, אין בעיה, תחזיק בהם,
משום שאתה לא שותף עסקי, יש לך איזה 1% מהחברה, אתה יכול. מכרתי אותם, דיווחתי על זה, שילמתי מס מלא, אין קשר. אבל תסביר לנו דבר אחד, ראש הממשלה. תראה, אתה עשית רווח של 700% על המניה, לפי מה שאנחנו מבינים. החברה באותו זמן יורדת ב-57%. איך זה מסתדר? רוב החברות, לא רוב, אבל חלק גדול מהחברות של ההייטק, שאתה רואה את האקזיטים הענקיים שהם, שקונים אותם במכפלות של פי 100, פי 1000. היא לא בדיוק הייתה חברת הייטק, זאת הייתה חברה מפסידה בשנים של מיתון עולמי. רגע, כן, אולי תיתנו לי להמשיך, קשה לכם, אני יודע, אבל תאלצו, אחרי שהאולפן הזה נותן את הגיבוי שהוא נותן בלי סוף למפלגה של לפיד וגנץ. בוא נמשיך ברשותך בעניין המניות. אז אני דורש, עומד על כך, שאני אוכל להשלים את הדברים שלי. ובא לעשות, תצטרכו, אני לא מבקש ליטוף, אני רוצה זמן להשלים את התשובות. ובכן, החברה הזאת, החברה שמדובר בה, היא הייתה חברה עם יכולת טכנולוגית אדירה, אבל היא נוהלה בצורה כושלת. בן דודי זיהה את זה, הוא גאון. הוא זיהה את זה, הוא חי בנושא הזה. זיהה שיש כאן הזדמנות עסקית גדולה, לקח אותה, שיפץ אותה, ומכר אותה. היא נמכרה למישהו שלא לא בונה צוללות ולא בונה פלדה. עכשיו, למה הם קנו? למה קונים את זה? את שאלת, איך יכול להיות? חברות הייטק, וזו חברה טכנולוגית, לכן היא לא באינטרנט, אז היא לא נמכרה במכפלות של 1,000 או 100, אבל נמכרה במכפלות. למה? משום שמי שקונה אותה לא מסתכל אם היא מרוויחה או מפסידה. שקונים את חברות הטכנולוגיה שאת רואה כאן בארץ, הרבה מהן מפסידות. אבל מי שקונה אותם אומר, עם הספק הזה, אני יכול להשתלם. והמניות מהכסף שלך קנית אותה? רק מכספי, מכספי הפרטי. $600,000? כן, 600,000. מכספך הפרטי. אז כמה כסף עשית הובח שם כמה... 16 מיליון שקל? לא, זה קצת פחות, אבל זה לא משנה. רק תסביר לי משהו, 13 מיליון פי 7. להבין. היו עוד השקעות כאלה מוצלחות שעשית, אדוני? אני חייב להגיד, אני לא זוכר במהלך השנים, אבל ודאי שאפשר לעשות. עכשיו זה... לא, השאלה שלי אם יש לך עוד מניות שהשקעת בהן במהלך השנים. תראי, אני גאה בזה שבניגוד ללפיד, לגנץ שפשט את הרגל... אדוני, אתה לא עונה לי את השאלה אם היו לך עוד השקעות מוצלחות כאלה, ואם יש לך עוד החזקות במניות. היו לי השקעות מוצלחות למדי, ודיווחתי על כולן. אבל אני אומר לך את התשובה לשאלה שלך. איך קורה דבר כזה? כי אני מבין בכלכלה. אני מבין בעסקים. אני לא גנץ שפשט את הרגל בחברה שלו, אני לא גבי אשכנזי שהסתבך עם שמן, אני לא לפיד שאמר שהוא לא מבין שום דבר בכלכלה, ואכן הוא לא מבין בכלכלה. אתה סיפור עצמך גדול, אז למה לא לשלם לעורכי הדין מכיסך? למה לבוא לוועדת ההיתרים? אתה מרוויח 55,000 שקל בחודש, יש לך מיליונים מהשקעות מוצלחות. אתה פשוט טועה. אתם אומרים כאן דברים שאין להם שום קשר למציאות. ביקשת מימון מוועדת ההיתרים. בוודאי, אבל לא ביקשתי את זה לשלם לעורכי הדין. אני מחזיר חוב לחברה שאני צריך לשלם, בגלל מה ששילמתי נוסף בישראל. לא. אבל ביקשת מוועדת ההיתרים בקשה למימון הייצוג המשפטי שלך, של אותו בן דוד נתן מיליקובסקי. ועכשיו שמתברר שאתה אדם עמיד בסך הכל, אדוני ראש הממשלה, אז למה אתה צריך ממנו מימון? באמת. עכשיו, כשהמדינה משקיעה כמה מאות מיליוני שקלים, עם מאות אנשים, לפחות עשרות חוקרים, עשרות פרקליטים, מאמץ אדיר של שנים, משקיעים הון עתק, אז לא נותנים לי את מה שנותנים לכל אזרח בישראל, לכל איש ציבור בישראל. כל איש ציבור קיבל את האפשרות לבקש תמיכה ועזרה מול מאמץ כביר שמשקיעים נגדי. אז זה לגמרי, כל השאלה הזאת היא לא ראויה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, בטח לא צריכים להאשים אותי בגלל שהצלחתי בעסקים, אבל אני רציתי להגיע לדבר העיקרי. כן. כשאני אומר, ואני אומר כאן, בתקיפות, אין שום קשר בין ההשקעה הזאת שעשיתי בחברה שאין לה שום קשר לצוללות, לבין, או שהקשר שלה הוא כמזרח ממערב, כן? שום דבר. לבין הצוללות, אני אומר דבר נוסף. אני מכרתי, שמעת אותי טוב, מכרתי את כל המניות שלי בחברה הזאת. שנה וחצי לפני שנמכרה הצוללת הראשונה. ושנים לפני שנמכרו הצוללות המצריות. אז אין קשר מהותי, ואין קשר של זמן. ולכן זה שקר גדול. בן הדוד שלך, נתן מיליקובסקי, נשאר בעל מניות בחברה, כשעדיין היא עשתה עסקים עם יצרנית הצוללות טיסנקרופ. בן דוד אחר שלך, שמרון, יש המלצה להגיש נגדו כתב אישום בפרשת הצוללות. מקורב אחר שלך, דוד שרן, גם כן יש המלצה, שתמכת בו אגב הפריימריז, להגיש נגדו כתב אישום בפרשת הצוללות. זה ניגוד עניינים שזועק בשמיים. זה כל הסביבה הקרובה שלך, אדוני ראש הממשלה. קשקוש, זה פשוט עלילה. הבן דוד הזה שאת מדברת עליו, בן דודי, לא ניהל את החברה הזאת ולא עשה שם שום דבר. הוא נשאר, זה נכון, בדירקטור, לא בחברת הצוללות,
בחברה של אלקטרודות לייצור מתכת לכל המוצרים שבעולם. ושנתנה כנראה שירותים לטיסנקרופ ליצרני את השירותים. אני רוצה שתביני משהו. נתנה שירותים, לא שירותים, מה פתאום? נתנה שירותים לכל יצרני המתכות בעולם שמייצרים מיליארדי מוצרים. אז את חושבת שאם מישהו קנה שם צוללת, זה משפיע בערך כמו שאת קונה בקבוק קולה, וזה משפיע על חברה שסוכר בהונדורס שיש לך מניה בה. אבל אדוני, אבל איך אתה מסביר את התחושה הציבורית שכל הסביבה הקרובה שלך קשורה בעקיפין לצוללות? גם שמרון, גם שרן, גם מיליקובסקי, גם מולכו שבסופו של דבר נסגר התיק נגדו אבל נחקר. לא קשורים לצוללות, ואף אחד לא מקשר את הבן דוד שלי לצוללות. אני מכרתי את המניות שלי. הטענה הבסיסית אומרת, וזו הטענה השקרית הנוראית הזאת, אומרת שאני הרווחתי כסף. אז זה לא נכון. על הצוללות. זה שקל עכשיו יש טענה. לא הרווחתי שקל, משום שלא הייתי מושקע בשקל ושום דבר. מצוין. זה הדבר הראשון. אבל יש טענה אחרת, והטענה אומרת שאתה, ראש הממשלה, מכרת או אישרת, לגרמנים למכור צוללות למצרים, דבר שפגע אסטרטגית בישראל. ואתה אומר, יש איזו סיבה נעלמת שאני לא יכול לספר לכם. תסביר לנו מה הסיבה הזאת. זו עלילת הדם הכי נוראית. וגנץ בוגי יעלון וגבי אשכנזי מעלילים כאן עלילה, כי הם יודעים שאני לא יכול לספר כאן באולפן דבר שהוא אחד מהסודות של מדינת ישראל. עכשיו, הדבר הזה נבדק. הוא נבדק על ידי היועץ המשפטי, תאמינו לי, הוא יודע את האמת. שעליו אתה דווקא סומך בעניין הזה, ובעניין כתב החשדות אתה פחות סומך עליו. אני אומר הפוך, שאם היה שם משהו... אז לאיזה מנדלבליט להאמין? לזה שהגיש נגדך כתב חשדות, או לזה שאישר את המחירה למצרים? לא, זה נראה כמו יחס מאוד סלקטיבי לגביו. אני מעריך שגם את מעריכה שאם היה שם משהו, אז זה כבר היה צף, היה יוצא החוצה, כי הרי לא חסים עליי. נכון? אז קודם כל זה כבר אומר לך משהו. אבל זה נכון שאתה אישרת את מחירת הצוללות? לא צריכים אישור ממני, אבל אני לא הקמתי את האף. אני אגיד לכם למה. אני בעצם לא אגיד לכם למה, לא יכול להגיד למה. זה סוד שהוא מודר, מי יודע אותו? קודם כל היועץ המשפטי יודע אותו, ולדעתי הצוות הקרוב שלו יודע אותו. אז למה לא דיווחת לקבינט? מי שעוד יודע, מה פתאום? מי שעוד יודע, זה כמובן היועצים לביטחון לאומי, עמידרור ונגל, הם שותפים בזה. ומי שהיה שר הביטחון לא אמור לדעת מזה? הוא לא חייב לדעת את זה. שר ביטחון לא אמור לדעת אם ישראל מאשרת מחירת צוללות למצרים, אדוני? זה לא נראה לך תהליך חכום? יש מצבים, א', יכול להיות שהוא יודע והוא לא אומר, כי במשטרה אמרו שמה שהוא אומר עליי, הוא אומר את הטענות האלה כבר שנה. אז הם אומרים שהוא מפיץ רכילות, שהעדות שלו במשטרה שונה לגמרי ממה שהוא אומר בחוץ. לא, כאן זה לא עניין פלילי, זה עניין אסטרטגי. אבל קודם כל הטענה נסתרת מאליה, משום שמכרתי את המניות באותה חברה שאין לה שום קשר לצוללות, שנים לפני שנמכרו הצוללות למצרים. אז קודם כל כבר ברור שלא יכול להיות שום קשר ושום רווח עסקי, זה שקר, אוקיי? אז אין פה שום מוטיבציה, כל אחד מבין. הסיבה שראש ממשלה בישראל, בשיחה עם קנצלרית מרקל, מאשר או לא מאשר, אני כמובן התנגדתי למחירות בזמן שהיה מורסי, האסלאמיסט, השארתי את זה לפני, כשהיה מובארק, והשארתי את זה אחרי כשבא הסיסי. למה השארתי למחירה? למה השארתי? למה לא הקמתי את האף על מחירה לגרמניה של הסיסי, לעומת אפשרות שהצוללות האלה שהיו נקנות בלאו אחי, זה לא שלא היו צוללות. מצרים הייתה קונה את זה מדרום קוריאה או מדינות אחרות. הסיבות שלי הן סיבות ביטחוניות וביטחוניות בלבד. זאת הרמטכ"ל ששלח נכון את הנשיא ריבלין לברר את העניין אצל מרקל, גם הרמטכ"ל, גם שר הביטחון לא יודעים, זה סוד עד, גם עמוס גלעד אמר שזה היה בעייתי. זה סוד. אז עד כדי כך היה סודי שמידרת את כולם, זה נראה לך תקין אדוני שבמדינה דמוקרטית אתה ממדר את כל בעלי התפקידים האלו מהחלטה עם משמעויות אסטרטגיות כל כך משמעותיות, כל כך חשובות? ההשלכות האסטרטגיות, מצרים הייתה קונה את הצוללות בכל מקרה, אבל אני רוצה להגיד לך משהו, היא לא ביקשה, זה לא משנה מה היה האישור, אני לא יכול כרגע, כי לא דרוש אישור שלי, אבל אני אומר לכם, כן, התשובה היא כן, במדינת ישראל יש סודות שרק ראש הממשלה יודע וקומץ אנשים. יש דברים לפעמים שאנשים אחרים במערך הביטחוני לא יודעים ולא צריכים לדעת. אבל מה שקורה כאן זה דבר נורא. גנץ ולפיד, ובמיוחד בוגי, וגם גבי אשכנזי, הם מכריחים אותי, הם רוצים להכריח אותי, בעצם לחשוף סוד מדינה ולסכן את ביטחון המדינה. הם מסכנים את ביטחון המדינה. הם עושים דבר שלא יעשה.
אני לא יכול לחשוף את הדברים האלה, אבל אני כל הזמן חושב בהחלטות על הצוללות, שזה נשק אסטרטגי, חשוב לנו להבטיח את עתיד המדינה. ואני חושב גם על דברים אחרים. אני לא יכול לחשוף את הדברים. מי שצריך לדעת, יודע. היועץ המשפטי יודע. בדק את זה, ולא סתם, לא סתם. הוא לא מצא שום רבב במה שעשיתי. אוקיי, אבל אנחנו רק... וזה שקר, זה פשוט שקר. בגלל זה אני תובע אותם דיבה. רק לוודא שהבנתי נכון, אתה אומר, אני השארתי את מכירת הצוללות למצרים, וכל השאר שציינו, גם שר הביטחון וגם הרמטכ"ל לא ידעו מהעניין הזה, כי אתה חושב שלא היה נכון לעדכן אותם. אני לא מעדכן, אני לא אומר מי ידע ולא ידע, אני אומר שמי שצריך לדעת ידע, ואני רוצה להגיד לכם יותר מזה, אין שום קשר למניות. כי מדוע, הרי הם אומרים, הם קושרים את זה. מה ההסבר? מניות? איך יכול להיות זה? איך זה יכול להיות קשור? אבל לכל סביבתך הקרובה יש קשר למניות, אבל אדוני, אני רוצה ברשותך... לא, סליחה, רגע אחד. אין לאף אחד קשר למניות, אף אחד לא הרוויח... המלצה לכתב אישום נגד שמרון? זה לא סביבתך הקרובה. המלצה לכתב אישום נגד שרן? זה לא סביבתך הקרובה. את אמרת לי שהרווחתי מיליונים, או שהבן דוד שלי הרוויח מיליונים מהצוללת הזאת. לא הרווחתי שקל, ומהצוללת הזאת אדם היה מרוויח... לא, אני אומרת שכל סביבתך הקרובה קשורה בקשר כזה. אתם מנסים ליצור... זה פשוט שקר. אבל העובדה היא שזה נבדק. ואחרי שזה נבדק, אז הם מנסים, ונמצא שאין בזה כלום, הם מנסים להסיט את זה. למה הם מנסים להסיט? משום שזה לא סתם שהם הוציאו את זה עכשיו. הם הוציאו את זה בדיוק כשבאה הפרשה של הטלפון של בני גנץ. אז בואו נדבר על זה, אדוני ראש הממשלה. מה יש לגנץ להסתיר? ולמה אתה רומז שיש לו משהו אישי להסתיר? מה יצא לך מזה? לא יצא לי מזה כלום, אבל העובדה היא שהם התחילו בשרשרת השקרים הזאת, כאילו היה לי איזשהו קשר במחירת הצוללות, כאילו הרווחתי, שלא הרווחתי פרוטה, כאילו אני קשור לזה באיזושהי צורה. הם התחילו להוציא את השקרים האלה, והמצרים, כל השקרים האלה, שאני תובע אותם עליהם, הם התחילו להוציא את זה כשהתברר שבני גנץ, שהאיראנים פרצו לטלפון של בני גנץ. אני חושב שהדרך היחידה של אדם שנמצא במצב שיש חשש, הוא מועמד לראש ממשלה, יש חשש שהאויבת מספר אחד שלנו, איראן, סוחטת אותו, זה לצאת החוצה ולהגיד את הדברים. מה זה סוחטת? איזה מידע? לפי מה שאנחנו יודעים, מדובר אולי בעניינים אישיים. אתה יודע על מה מדובר? תוכל לגלות לנו? אני חושב שמי שצריך להציג את זה לציבור, כדי לנקב את הבלון הזה, אחת ולתמיד, זה בני גנץ. אני שמתי לב לדבר מוזר. לנקב כמו שאתה עשית בזמנו ולהגיע לאולפנים? לנקב את זה, לגמור את זה. איך מנקבים? לגמור את זה. הוא צריך לצאת בפני הציבור ולהגיד מה יש שם. איך אדם פרטי אבל אמור להימנע מפריצה של מדינת אויב? טוב, מומחה סייבר, לא, הוא צריך היה לדעת, ואני לא רוצה להיכנס כרגע לדבר הזה, אני חושב שהוא צריך פשוט לבוא, אתה רוצה להרוג את זה? זה נורא קל. תבוא ותגיד מה יש שם, אז אף אחד לא יכול לסחוט אותך על דבר שהוצאת החוצה. ראש השב"כ לא... אבל אדוני... אם אתה הוצאת את זה החוצה ברבים, אתה לא שחית. אבל האיראנים כאן, לפי דבריך, מנסים לסחוט רמטכ"ל לשעבר. לא אמרתי, הם יכולים. הם יכולים, ואתה לא מנסה כאן לבוא לעזרתו? לבוא להגנתו? יש כאן, אתה אחראי על הסייבר? יש כאן איום משותף, האיראנים, לא? לא, לפרוץ לטלפונים זה לא דבר כזה גדול, זה קיים, אבל השאלה מה יש שם, אני חושב שהדבר הנכון מבחינתו היה לצאת החוצה ולא להסית, להתחיל לזרוק, להדליק מדורה של שקרים עליי, שזה מה שהם עושים, וזה יתברר הכל כשקרים, ואני גם לוקח אותם למשפט, אז הם יצטרכו לעמוד למשפט, דיבה. על הדיבה החמורה, הם מציגים אותי כבוגד, אני שהקדשתי את כל חיי למען המדינה. שכל חיי, שסיכנתי, כמעט נהרגתי כמה פעמים למען המדינה שלי, והם יודעים מה אני עושה. אבל הם מאשימים אותי בבגידה, שזה דבר שלא יעשה. אבל הם עושים, מה שאני רוצה להגיד, שהם עושים כאן ניסיון של הסחה, והשאלה המעניינת היא למה... הם אומרים שאתה עושה ניסיון הסחה עם המידע הזה של הטלפון. סליחה, אני לא התחלתי בזה, ואני גם לא מסרתי לחברכם כאן, הוא באולפן, הוא יודע שאני לא מסרתי לו את החומר, ואצלכם במערכת גם יודעים. כלומר, יש כאן חומר שהאיראנים מצאו, ועכשיו השאלה המעניינת היא, למה הם הכחישו? למה הם מכחישים שהם פרצו לטלפון של בני גנץ, בשעה שאנחנו יודעים שהם פרצו לטלפון של בני גנץ? הם מכחישים את זה. זה בכלל דבר... אגב, איך המידע הזה הגיע אליך? הוא לא הגיע, הגיע מהשידור שלכם. אתה שמעת אותו רק מהתקשורת? מהשידור שלכם. לא ידעת לפני כן. לא ידעתי דבר. ראש השב"כ גם אמר... ועכשיו אתה יודע מה יש שם? אני יכול להגיד לך דבר אחד, זה לא עליי ולא חובתי, אין לי ידיעה ברורה. אתם שומעים את כל רחש השמועות, זה לא הנקודה. הנקודה היא לשבור את זה. בני גנץ, אתה רוצה להיות ראש ממשלה? כן. טוב.
תתייצב, תאמר את הדברים בצורה... נדמה לי שהנקודה הזאת... רק שאלה, אתה אומר דברים מאוד מאוד קשים על בני גנץ, אתה אומר דברים קשים מאוד על יאיר לפיד. האם אתה יכול להגיד כאן, read my lips, אם אני אנצח בבחירות, לא אשב איתה בממשלה, כי אמרת את זה על הרצוג ואז יזמת איתו מגעים לאחדות. אחר כך לפני כן ישבת עם ברק, לפני כן עם ציפי לבני. אמרתי את זה גם, אני אקים את הממשלה הלאומית. לא יהיו בה בני גנץ ויאיר לפיד? אם תנצח? יהיו שם כל החברים הקיימים, אני לא רואה אפשרות שהם יהיו, לא יישאר מקום, אבל אני מקווה, אבל קודם כל אני צריך לנצח. כדי לנצח אני צריך להזכיר לבוחרים, וזה לא דבר של מה בכך מול גל התעמולה הזה, על מה הבחירות האלה? הבחירות האלה, האם תקום, היא על שאלה אחת, האם תקום ממשלת שמאל בראשות גנץ ולפיד שמתחפשים כביכול לימין או למרכז ימין, זה בלוף. ממשלה כזאת, בתמיכת המפלגות במרץ ועבודה ומפלגות הערביות שתומכות בטרור, או ממשלת ימין חזקה שלי בראשות הליכוד. עכשיו, זו הבחירה. עכשיו אני אומר לך, מי יעמוד מול הלחץ של איראן? מול הלחץ של איראן, מול כל לחץ. מול כל איום של איראן. מי יעמוד? הם יעמדו, כמו שאני הלכתי... 3 רמטכ"לים לא יכולים לעמוד מול הלחץ של איראן? 10 רמטכ"לים לא יעזרו, הם הולכים למדיניות הנכונה. הם הלכו למדיניות הכי שגויה שיכולה להיות. הם תמכו בהסכם הגרעין האסוני הזה, ואני נלחמתי לבד מול כל העולם, מול נשיא ארצות הברית, כדי, תני לי להשלים בבקשה, כמו שנתנו לבני גנץ להשלים כאן. נלחמתי מול נשיא ארצות הברית, ומול העמדות שלהם, של הרמטכ"לים הללו, כן? ואמרתי, אנחנו חייבים שארצות הברית תצא מההסכם הזה ותטיל סנקציות, הם התנגדו לזה. אני לחמתי איתם בנושא הגדר, שמנעה את ההסתננות של האפריקנים, מהגרים אפריקנים בלתי חוקיים למדינת ישראל, הצלתי את המדינה, הם התנגדו לזה. אז זה לא עוזר, המדיניות היא שקובעת. המדיניות שלי הביאה את מדינת ישראל למצב הכלכלי, המדיני והביטחוני הטוב ביותר. אבל לא פסלת ישיבה עם גנץ ולפיד. אמרת לא יישאר מקום לדעתי. לא, הם צריכו לקבל גם את קווי היסוד שלנו. אז אם הם ישרו את קווי היסוד, תשב איתם. זה לא יהיה. לא יהיה. זה לא שיהיה. זה לא יקרה. אדוני, רק אני רוצה להגיד לך שאתה כבר מדבר 4 דקות יותר ממה שדיבר בני גנץ, אבל זה בסדר, יש לנו זמן, כי יש לנו... אבל אם אני סוכם כמה לפיד מקבל פה, כמה בני גנץ מקבל פה, אדוני, הזמנו אותך כל הזמן, החלטת להגיע רק הערב. אבל יש דבר אחד שאני חייב... לא, אבל רגע, אדוני, ברשותך, יש לי עוד הרבה שאלות, בכל זאת, אז הנה. אתה אומר, אני רוצה להקים ממשלה. אם תיבחר, האם תנסה לקדם חוק או מהלך כלשהו שימנע את העמדתך לדין? מה? מה פתאום? התשובה היא לא. מה שיפיל את זה, זה העובדות עצמן. כלומר, חוק צרפתי במתכונת כזאת או אחרת לא תקדם, או מהלך לכך שישאיר את חסינותך ולא יאפשר את הסרתה? לא עסקתי בזה, ואני לא מתכוון לעסוק בזה. ואם מקורביך יעסקו בזה? אבל עובדה היא שביטן ואמסלם ניסו לעסוק בזה? עובדה שמקורביי העלו את זה בלי דיעתי, והורדתי אותם מהר מאוד בזה. כלומר, אתה אומר, אם יוחלט אחרי השימוע להגיש כתב אישום נגדך, אתה תעשה את כל ההליכים המשפטיים ולא תנסה למנוע את זה? עובדה שעשיתי את זה עד עכשיו, אבל יותר מזה אני גם אומר לך דבר נוסף. והעובדה היא זאת שאני בטוח שכל הדברים האלה, כמו שרוב האשמות ירדו, ככה. ירדו עוד לפני שפתחתי את הפה. כלומר, אתה מתחייב כאן... אני בטוח שזה ירד גם ככה. אתה מתחייב כאן באופן חד משמעית שלא אתה ולא תאפשר לאף אחד ממקורביך לנקוט מהלך שימנע את העמדתך לדין? לא יודע, לא עסקתי בזה, אבל אני רוצה, אני בטוח שזה... לא, אז לא יודע, זה לא בדיוק... אני לא יודע, לא עסקתי בזה. פעם ראשונה שמישהו שואל אותי את זה ולא חשבתי. את שואלת אותי, אז הנה, אני שואלת. אני אומר לך, אני לא עשיתי את זה, ולכן אני לא חושב שאני אעשה את זה. אני מאמין שאני לא אעשה את זה. נכון למדינת ישראל, אז עזוב את שאלת החפות, ברור שאדם חף מפשע עד קביעה של בית משפט. האם נכון למדינת ישראל שיהיה ראש ממשלה תחת כתב אישום, במקביל לתפקודו? זה התפקיד הכי קשה בעולם. תשמע, אני מתפקד, וכל אחד יעיד על זה, יושבים אנשים ורואים את זה, מה שאני עושה בשביל המדינה. כמה אני נפגש עם אנשים, אתה יודע, כל יום יש כאן גל של מבקרים של מדינאים שבאים ואני פוגש אותם. חברי קונגרס, סנטורים, עכשיו הייתי עם אחד בגולן, ראשי מדינות אפריקניות, ראשי מעצמות, אני נפגש עם כולם, אני עושה את כל העבודה הזאת, נמצא בקבינט הביטחוני, דואג לביטחון, מאשר מבצעים, יש לי קיבולת, יכולת עבודה גדולה מאוד. גם תחת כתב אישום? בבוקר בית משפט, אחר הצהריים קבינט, אם יוחלט להגיש נגדה... קודם כל לא סתם עשו חוק כזה. עשו חוק ואמרו, ראש ממשלה לא מפילים עם כתב אישום. אמרו, רק אחרי משפט חלוט. אבל שואלת אותי, אני לא חושב שנגיע לזה בכלל. אני מעריך שכל הדבר הזה ייפול בשימוע, כי כשעוד לא אמרתי מילה להגנתי, מילה אחת,
3 האשמות שוחד נגדי ונגד רעייתי נפלו לפני שעוד פתחתי את הפה. אז זה ייפול, יש האשמות אחרות, זה הכל ייפול, זה הכל קשקוש. אדוני ראש הממשלה, ברשותך כמה שאלות על פרשת 4,000. האם זה נכון? לא, רק לפני זה. את יכולה לשאול על 4,000, ניתן לך לשאול על 5,000 ו6,000 ו7,000. אין עדיין, יש רק 4,000, 2,000 אבל יש עכשיו פרשה חדשה שמנסים לייצר. כן. וזה פרשת העדתיות. אני שמעתי את גבי אשכנזי אומר את השקר הזה, כן? ואחרים חוזרים עליו. כאילו אמרתי למירי רגב, שהיא לא צריכה להופיע. מירי רגב אמרה את זה בעצמה, זה לא שהכנסנו למשפטים לפה. אני רוצה שהיא תבוא הנה ותגיד את זה, כי זה לא היה ולא נברא. אחד, אני לא אמרתי דבר כזה, כי אני לא חושב. אז רגע, אז אדוני, רק ברשותך, אני רק אחזור. מירי רגב אמרה בריאיון בערוץ המתחרה, שלא הזמנת אותה לאותו סלפי מפורסם עם בחירי הליכוד, מכיוון שגברים אשכנזיים לבנים הם רוב המצביעים של הליכוד, ולכן לא רצו שתהיה בסלפי אישה מזרחית. היא אמרה שאני אמרתי את זה? היא אמרה שזה הרושם שהיא קיבלה מכאן. זה הרושם שהיא קיבלה, זה רושם מותאם. אז למה היא לא הוזמנה? אין לי מושג. זה לא עניין של מה אמרת, זה גם עניין של מה עשית. אז למה לא הזמנת אותה? היא נחשבת למאוד מקורבת אליך. המטה קבע, ואתם מנסים לייצר... אתה ראש הקמפיין, אדוני. אז מה? אתה חושב שאני קובע כל דבר? כל דבר שקורה בקמפיין הזה, מי יכול לעשות דבר כזה? אני עסוק, כי אני ראש ממשלה, אני עושה גם דברים אחרים. אבל אני אומר לך דבר אחד, שזה פשוט... לא, אם היית כל כך עסוק, אז לא היית ממנה את עצמך לראש הקמפיין, מאחר שהחלטת לבנות זה שאני ראש הקמפיין, זה לא אומר שגם ראש קמפיין... אז אם כבר להעלות את זה, לא, רבותיי, תיתנו לי להשלים את זה, לא תוכלו לגמור את זה ככה. פשוט לא תוכלו לגמור. לא, זה מאוד חשוב לנו, בבקשה. גם לי זה חשוב, מאוד חשוב. אני רוצה להגיד את הדברים כהווייתם. זאת אומרת, אני לא אמרתי דבר כזה, אני לא חושב דבר כזה, בליכוד זה הדבר הכי אנטי-עדתי שיכול להיות, אף אחד לא מסתכל על זה, כולם מחובקים עם כולם, גם במצביעים וגם גם בבוחרים וגם בנבחרים, יותר מזה, אני רוצה להגיד לכם, נאמר, גבאי, אמר שאתה גזען. עוד פריטנדר לראשות ממשלה, דרך אגב, פריטנדר אחד ישב פה, לפיד, הוא היה פרזנטור טוב, זה באמת מתאים, הוא לא מבין בכלכלה, לא מבין בשום דבר, אבל הוא רוצה להיות ראש ממשלה בחצי משרה. והשני שרצה ואמר עד לפני זמן מה שהוא יהיה ראש ממשלה. דיברנו על היחס לעדות המזרח. ואבי גבאי מצטט דברים שאני אמרתי על חיילי גולני. גם כן הדתיים, לא אמרתי, הכחשתי את זה, זה עלילה איומה. כלומר, לא אמרת שגולנצ'יקים מתפקדים טוב יותר אם יש להם מפקד לבן? קשקוש מוחלט, אני מעריץ את חיילי גולני. אז תתבע אותם, אדוני. למה אתה לא תובע אותם? זה מתחיל להיות באמת קשה. שכחתי להודיע לכם, אני גם תובע את יאיר לפיד, דרך אגב. גם את יאיר לפיד. הוא אמר שהוא מסיר את החסינות, שיסיר, הוא מקבל תביעה גם. אבל לצורך העניין, לגבי חיילי גולני, אני מעריץ אותם ואת המפקדים שלהם. ואני שמעתי אותו גבי אשכנזי שדיבר על חיילים. שהערב הוא דיבר על חיילים פה באולפן הזה. אותו גבי אשכנזי האשים את 3 החטופים שלנו בלבנון שהם סוחרי סמים. ובני גנץ אמר שהוא סיכן את חיילי גולני, הוא היה גאה בזה. איפה שמעת את גבי אומר שהם 3 סוחרי סמים? זה ידוע. זה פרסום עיתונאי. זה היה. ויותר מזה, בני גנץ אמר, מוקלט. שהוא אומר שהוא מסכן, הוא גאה בזה שהוא סיכן את חיילי גולני כדי לחסוך חיים של פלסטינים. אני לא מסכן את חיילי גולני. אני לא מסכן את חיילי ישראל. אני חושב על כל חייל וחייל, כאילו זה הבנים שלי. ואני חושב בזהירות רבה מאוד, אבל באחריות, כשאני מפעיל את הכוח כדי להגן על הביטחון שלנו. אתה חושב על כל חיילי צה"ל, האם אתה חושב גם על נכי צה"ל? אחד מהם יושב כאן באולפן, אמנון אברמוביץ', עם סרטון מאוד מכוער שפורסם בליכוד TV. אמרתי לך שיש, לפעמים עושים שטויות בקמפיין, עשו שטות כזאת, מצטער עליה, וברגע ששמעתי על זה, אתמול, דרך אגב, נדמה לי מאחת מהקולגות שלך, אז הורדתי את זה מיד. אבל יותר מזה... בנך, אגב, כתב שלא צריך להתנצל. בסדר, בני הוא אדם עצמאי, הוא יכול להגיד את דעתו, אבל אני רוצה להגיד לך דבר... הוא לא אלטר אגו בציוצים שלו. מה פתאום שטויות, באמת, נו. אבל דבר אחד אני רוצה להגיד לכם, אני מאוד אוהב אותו, אבל הוא זה הוא ואני זה אני. ואני מאוד אוהב אותו, ואני מאוד מכבד אותו, אבל הוא אדם עצמאי. לקח לך הרבה זמן, אדוני, עד שהחלטת להסיר את העניין הזה. ברגע שנודע לי, אני לא עוקב אחרי זה, הייתי עסוק בענייני מדינה, דרך אגב, אתם כדאי שתדעו את זה. אבל יש דבר אחר, אני מתרעם על הצביעות. איזו צביעות? אתם באים ואומרים על אמנון אברמוביץ', בסדר, הבנו, אמרתי את מה שאמרתי. לא, אין לנו בעיה עם החיקוי של אמנון אברמוביץ', אדוני. סליחה, לא. יש לנו בעיה עם הלעג שלו לצורתו החיצונית, בתור מי שנכווה קשות במלחמת יום כיפור וקיבל על כך צל"ש. אם עדיין יש מישהו שלא יודע את זה. עכשיו אני רוצה להגיד לך, אני לא בא לגזול ממנו את מה שמגיע לו, זה לא בעיה, יש לי ויכוח איתו, הוא מכפיש אותי ואת משפחתי. אפשר להתווכח איתו, אבל אני רוצה להגיד לכם, איפה הזעם שלכם? איפה הפריים טיים שלכם?
בערוץ טלוויזיה, הראו תוכנית שבה לועגים לאחי המת, אחי הגיבור, יוני, שנפל במבצע החילוץ החטופים באנטבה, ועושים ריקודים, יוני מת, יוני מת, יוני מת. אמרתם משהו? עשיתם משהו? אסף הראל. איפה אתם כשבתוכנית... אנחנו מכירים כאן מישהו שיושב באולפן שמאוד חובט באסף הראל, אבל אתה לא יכול, אדוני, להשוות תוכנית טלוויזיה לקמפיין של מפלגה שאותו מנהל ראש ממשלה ולועג לנכי צה"ל. אגב, תוכנית טלוויזיה די איזוטרית, אם יורשה לי לומר, ולדעתי גם הייתה התנצלות אחרי העניין הזה. קודם כל אמרתי את מה שאמרתי, ערב לועגים לעוד אחד שהיה לוחם, אני לא הייתי נכה, אבל ספגתי כדור כאן. וכמעט 5 פעמים ביבדתי את חיי בעשרות ניסיונות, בעשרות מבצעים מאוד נועזים שעשיתי, בקרבות שהייתי בתוכם. לועגים לי, לועגים לאשתי, לועגים לבני, מציגים אותה עם פנים של חזירה. אתם אמרתם משהו על זה? אז אני מקבל את מה שאתם אומרים על אמנון אברמוביץ', אני לא מקבל את הצביעות החד צדדית הזאת שלכם. ואני דורש מכם את אותה אמות מידה. אי אפשר... אדוני מבין אבל את ההבדל בין סאטירה לבין קמפיין שמנהל ראש ממשלה ולועג לנכי צה"ל? אדוני, יש הבדל, זאת סאטירה, זה משהו אחר. כאן זאת לא הייתה סאטירה. אני רוצה להגיד לך, מה שאתם עושים ערב זה סאטירה. מה שאתם עושים כאן ערב באולפן, שאתם מכפישים ומכפישים, ושופכים את הדם שלי ושל משפחתי בחדשות, בתוכניות שונות, גם בסאטירות. זה דברים שגם להם יש גבול, וכשאתם רוצים למתוח את הגבול, לקבוע את הקו הזה, אתם לא עושים את זה. בוא נדבר על גבולות. במבחן התוצאה, האם אתה לא רוצה להתנצל בפני נפתלי בנט על כך ששלחת את אתר וואלה להכפיש את אשתו, שהיא עושה כינוכים במסעדות לא כשרות, או על אבא שלו? אם בני משפחה הם מחוץ למשחק, אז מחוץ למשחק. אני לא אתחיל להגיד מה כל אחד אמר על משפחתו של השני. אני לא מציע, אני חושב ששמנו את זה מאחורינו בטוב מאוד. אבל אם אתה רוצה לדעת, האם אחרים הכפישו במשך שנים את משפחתי, התשובה היא כן. ואני גם בן אדם, אני כבר אומר לכם, אני בשר ודם. כשפוגעים ברעייתי, שאני אוהב אותה, שפוגעים בילדים שלי, שאני אוהב אותם, שפוגעים בהם כפי שלא פגעו בשום בני משפחה של ראש ממשלה, מעולם. פשוט שמים אותם מול כיתת יורים ועושים להם רצח אופי נורא. כן, לפעמים יש לי חולשה, לפעמים אישית, אני לא מסתיר את זה. אדוני ראש הממשלה, הזכרת בתחילת הראיון את הראיון של בני גנץ. הוא אמר ליונית לוי השבוע שהוא מוכן לראיון, והשאלה המתבקשת, האם גם אתה תסכים? לעימות. לעימות עם בני גנץ, זה אחרת. איפה שנוח נגיע. שיחליטו קודם כל מי זה שם, זה הוא או... הם החליטו, גנץ. כן, לא, אבל... אז זאת אומרת, גנץ יהיה כל הקדנציה? הם החליטו מאחר שגנץ... אפשר חצי. אני נדרש להתעמת עם ראש ממשלה בחצי משרה? וחצי המשרה שלי זה לפיד? אדוני, יש לי תחושה שאתה מנסה להתחמק מהתשובה הזאת. לא יודע, אני רוצה לדעת עדיין. כי נצטרך יותר התראה פשוט. חצי ראש הממשלה לפיד או חצי ראש הממשלה גנץ? גנץ. כי אנשים, דרך אגב, לא יודעים... גנץ אמר שהוא מוכן לראיון איתך, אדוני, ואתה לא נותן לי כאן תשובה ברורה. אשקול את הצעתך ואתן לך תשובה, אבל הדבר המעניין הוא שמה שנחשף פה, בעצם השאלה שאתם אומרים שזה גנץ ולא לפיד, לפיד מנהל את גנץ ומנהל את כל הקמפיין הנורא הזה שאנחנו רואים אותו עכשיו, אבל הציבור שנדרש לבחור לא יודע שהוא מצביע, כשהוא מצביע לגנץ, הוא מקבל את לפיד לחצי קדנציה. לפיד יהיה ראש הממשלה. הוא היה פה פרזנטור יוצא מן הכלל. אדוני, גם... ראש הממשלה אין לו מושג. גם לגנץ אין מושג. לא בכלכלה, לא במדינאות. אז למה שלא תתעמת איתם ותגיד להם את זה? אני מתעמת איתם כל יום. חוץ מיום נחשוב, אולי. מי יודע? כן. אדוני, לפני שאנחנו מסיימים ברשותך, תיק 4000, האם זה נכון שלא רצית שארדן ימשיך בתפקידו כשר התקשורת בגלל שאלוביץ' התלונן עליו? קשקוש מוחלט. אני מיניתי את, אם אתם זוכרים, היה שר בט"פ, גדעון סער, שהתפטר, ובטבע הדברים בסדר הטבעי, גלעד ארדן היה זה שבא להחליף אותו, הוא קיבל קידום בדרגה, מה שנקרא. עד שקיבל את הקידום הזה, ואחר כך רצה לעשות הצעת חוק כדי לנקום בך, כדי לפצל את בזק. זה לא היה נראה בדיוק שהוא שמח... את שאלת אותי שאלה ואני הייתי לך. האם זה נכון ששלחת את פילבר ואת ראש המטה שלך, איתן צפריר, כדי ללחוץ על ברגר לתת הטבות לבזק? קשקוש מוחלט. שקר מוחלט.
מוחלט, אבל תראו, יגיע, זה שקר מוחלט, אבל יש כאן... לא לחצת על אף אחד, אז על מה פילבר מעיד נגדך? סליחה, אני יודע אם פילבר מעיד או לא מעיד, ואני יודע מה עשו לו ומה אמרו לו. אם את רוצה להיכנס לזה, הרי יהיה שימוע, ואנחנו פשוט נהרוס את זה, לא יישאר מזה זכר לכל הדבר הזה. מגוחך, עדי המדינה, ראינו עכשיו, מה זה עדי מדינה ומה הם עושים, קשקוש מוחלט. זה מגדל קלפים שעומד לקרוס. אבל הדבר החשוב ביותר, מה שלא עומד לקרוס, זה המדינה שלנו, כי בניתי ליסודות איתנים, וכל אחד רואה את זה. ראינו את הדברים שאנחנו עושים, נוסעים בכבישים. יש פקקים, קצת קשה לנסוע. כן, אבל לפני זה לא היו כבישים בכלל, ולא היו רכבות. ואני לא אומר שעוד אין דברים לתקן, אבל מי יעמוד, מי ימשיך להוביל את מדינת ישראל, אחרי העשור המוצלח שלה? אני אומר לך שזה לא מובטח שזה יהיה אנחנו, לא בגלל שהציבור לא מעריך את מה שעשינו, אלא משום שהוא לא מבין עד הסוף בעד מי הוא מתבקש להצביע. מתבקש להצביע לאנשים חסרי ניסיון, ולצערי, כפי שגיליתי הערב, חסרי מוסר, כי הם מוכנים ללכת לעלילות הנמוכות ביותר ולסכן את ביטחון ישראל. אני לא אעשה את זה. אדוני ראש הממשלה, קודם כל נשמח אם תגיע לעימות. זה הדבר אחד. דבר שני, אנחנו מאוד שמחים שהגעת הערב לאולפנינו. יש לנו עוד הרבה שאלות, אבל לצערנו גם הזמן הרב שנתנו לך הסתיים. תודה רבה לך שוב שהגעת. נסיעה מוצלחת לארצות הברית ושבוע טוב, אדוני. תודה רבה לכם. אני מעריך את הזמן שנתתם. כפול מגנץ. אתם לא הייתם מלטפים כמו עם בני גנץ, אבל אני יותר חזק ממנו, אז אני עומד בזה. תודה רבה.